אני ניתאי לוי, בן 26 משוהם. אני הייתי באירוע של הנובה, הצלחתי לצאת משם, שרדתי. ואני אספר את הסיפור שלי. אני בכלל התעדכנתי שהמסיבה היא אמורה להיות בצפון. וביום של האירוע, חבר שעובד שם בארט, איתמר, הוא אמר לי שהוא יבוא לאסוף אותי ב8:30, וכשהוא הגיע לאסוף אותי, הוא אומר לי, המסיבה בדרום. אני ואיתמר שירתנו שם באזור, אני הייתי סמל הזה בגולני, הייתי בחפ"ק מג"ד, והוא עבד שם באוגדה, הוא היה בלוגיסטיקה שם, אם אני לא טועה, והכרנו את האזור. אז כשנכנסתי אליו לרכב, אז הוא עשה ווייז לרעים, ובדרך ראינו כזה את כל המקומות שהיינו בהם, אני ראיתי מקומות בסיס רעים שהשתלטו עליו שם. אז כזה הבנתי לאן אנחנו הולכים, אבל עוד פעם, אתה מגיע למסיבה, ואתה לא חושב על הדברים האלה. כן, אתה מתאר לעצמך, תמיד אנחנו ישראלים, אז אתה מגיע למקום, אתה אומר, וואו, פוטנציאל לעשות פה פיגוע. אתה חושב על זה, המוח שלנו שרוט. אבל אתה לא חושב על זה אמיתי באותו הרגע שדבר כזה יכול לקרות. והגענו למסיבה, כשעוד היו הקמות, ב9:30, הבמה עוד לא הוקמה, כבר עוד עבדו על הבמה. ועזרתי לאיתמר שם, הוא ניהל את הלייב-ארט, אז עזרתי לו בהקמה שם של הציוד ועם האנשים שהגיעו, האמנים האחרים. ותוך כדי אני מקבל שיחה מידידה טובה שלי, שנב, שהיא עבדה איתי בתעשייה האווירית, והיא מתקשרת אליי, היא אומרת לי, איפה אתה? אני פה. אז אמרתי לה, מה, את פה? יאללה, בואי, כאילו, נראה אותך. היא באה אליי, היא ואחותה, שוהם, ואחיין שלה ליאל, ילד בן 18. ודיברה איתי, ראיתי אותה מרחוק, ניתקתי, והיא רצה אליי, נתנה לי חיבוק כזה. הלכנו כל הדרך ככה, מחובקים, הולכים במסיבה, עוד לפני שהמסיבה התחילה, כן? היא הסבירה לי שהיא עובדת בנובה, היא ואחותה, והיא רוצה שליאל יהיה איתי בינתיים במסיבה. אמרתי לה, ברור, וזה, לחצתי את היד לליאל, נתתי לו חיבוק. אמרתי לו, בוא, אתה אח שלי מעכשיו, היא אומרת לי, תשמור עליו. אמרתי לה, ברור, שנב, תדעת, הוא בידיים טובות. הלכתי, קניתי לו כוסות, הם הסתובבו איתנו, שתינו, צחקנו, נהנינו. הם הלכו לעבוד בכניסה שם של הנובה. והתחילה המסיבה אחרי זה. לקחתי את ליאל איתי לקנטה. התמקמנו שם עם החברים שלנו משוהם. היינו מלא חבר'ה משוהם. מלא, לפחות 30 פלוס חבר'ה משוהם. ורקדנו ונהנינו וצחקנו והכל. ופגשתי שם ידידה שאחרי זה גם הגעתי אליה לקנטה וישבתי אצלה בקנטה. ופתאום בשעה 6:30 אנחנו שומעים צבע אדום. לא כמו במרכז שאתה שומע רק את הזקה. אתה שומע צבע אדום וישר עצרו את המוזיקה. ואמרו לנו לשכב, לשים ידיים על הראש וזה, ואני בקנטה, אני אומר לחבר'ה מסביבי שגם שישכבו, ישימו ידיים על הראש וזה, לא נלחצתי מאותם רגעים. חשבתי שזה מטח, טילים. צריך לשכב על הרצפה, שים ידיים על הראש. והכל טוב, מטח, וזה ייגמר. והמטח, אני זוכר אותו שהוא היה מטח מסיבי. הוא היה מטח ממש מסיבי. משהו שאני לא זוכר, בדיעבד, כשהגעתי הביתה, לאחר האירוע, ראיתי את השידור החוזר, וראיתי איך התראות קופצות, אמרתי, וואו, כאילו, כן, זה היה כמו שזה היה נשמע. והתחיל המטח והכל, ומלא אנשים התחילו לברוח, מלא. אני נשארתי בקנטה, ליאל כבר לא היה איתי באותו זמן. נשארתי שם עם הידידה ועם הבנות דודות שלה, והם גם, הם התלבטו מה לעשות. היינו די שעננים לאירוע, נגמר הצבע האדום באיזשהו שלב, והרצתי לאיתמר, לחבר שלי שהיה באזור של הארט, ודיברנו כאילו על המצב, ראינו מלא אנשים שבורחים והכל, אני והוא החלטנו שנשאר. יונתן, באחת הריצות שלי, כשעברתי במתחם שם,
אז הוא היה עם מיתר וניקול וגלעד, והוא אמר לי, אתה בא איתנו? אמרתי לו, שייסעו, אני אסע עם איתמר. ונשארתי שם ועזרתי שם, כולם היו ממש לחוצים מהמתח עוד עצמו. ותוך כדי שאני עוזר, עזרתי שם לבנות עם הצידניות, והתחלתי לקפל גזיבואים ולעזור לאנשים בדוכנים, לקפל והכל. ואז אני שומע יריות מרחוק. עכשיו, אני שומע אנשים שאומרים, אמא, מה זה יריות? זה? ואני בראש שלי, מההיכרות שלי עם המקום, עם הגבול הזה, אני אומר, זה הוראה יורה, זה חיילים שעכשיו נמצאים על הגבול, הם כנראה, יש ניסיון חדירה, אז הם מחסלים את המחבלים. הכל טוב. עובר ככה ממש עם הצידנית והבנות, אני זוכר, אני מרגיע את הבנות ואומר להם שהכל בסדר, שהורגים את המחבלים על הגדר. ואז, תוך כדי, אני שומע כל הזמן את היריות ממש מקרוב, שהיריות התחילות להתקרב ולהתקרב ולהתקרב. רצתי לאיתמר, אמרתי לו, איתמר, תקשיב, חייבים לעוף מפה. הוא אומר לי, לא, ניתא, אמא, בוא נעלה את הציוד לרכב. חכה, נעלה את הציוד לרכב זה, וניסע מפה. אמרתי לו, איתמר, אין, כאילו, או שאתה בא איתי עכשיו, אחי, אוהב אותך, או שאני הולך. הוא אומר לי, אם אתה הולך, תשמור על עצמך, אני פה. ישר הרמתי טלפון לאחותי, אמרתי לה, צליל, תקשיבי, אל תלחצי, אבל כנראה יש פה פיגוע באזור, יורים עלינו, ואני רץ לכוחות הביטחון, אני אנסה להיות איתם כמה שיותר צמוד אליהם, ואני אנסה לקחת נשק. היא אומרת לי, כן, כן, תלך. רצתי אליהם, איך שאני מגיע, אני עולה על הכביש, ואני רואה מחסום, ממש, של רכבים לבנים, של השוטרים. אני רואה שוטרים מסתתרים שם, ואז אני צועק לשוטר, אני אומר לו, מה קרה? מה האירוע? הוא אומר לי, תעוף מפה, רוץ מזרחה. אמרתי לו, תביא לי נשק, זה משהו שאני... הוא אומר לי, תעוף מפה, אל תשאר פה, תעוף מפה, רוץ מזרחה. ואחותי שמעת הכל, אחותי בינתיים הייתה איתי בטלפון, ולא רצתי מזרחה, חזרתי קצת אחורה מהכביש, ובדיעבד הבנתי שהמחסום עצמו היה מעורבב עם המחסום של המחבלים. כי כשראיתי את השוטרים יורים, כנראה אני עדיין לא הבנתי עוד שהמחבלים ממש נמצאים בזירה, כאילו אני הייתי בתוך הזירה שם, אז ישר רצתי אחורה. אחותי בזמן הזה היא שמעת הכל, לא הייתי איתה בשיחה, לא דיברתי איתה, אבל אמרתי לה שהיא תאזין לה הכל, ורצתי למטה, תחשבו, יש את הציר, את הכביש עצמו, ומתחת היה גשר כזה עם ביוביות. ומלא אנשים שם הסתתרו, אנשים שם היו בהיסטריה. אני גם כזה הייתי כאילו, הייתי מאוד מהיר כזה, ממש מהיר, ואמרתי להם, נשארתי שם איזה דקה, אמרתי להם, תפסתי ככה את הראש, אמרתי להם, תקשיבו, חייבים לעוף מפה, יעשו בנו טבח. ואז פשוט אנשים התחילו לצרוח ולהגיד לי למה אני אומר דברים כאלה, ובנות שם התחילו ממש לבכות, ואמרתי להם, לא, סליחה, כאילו, אבל חייבים לעוף מפה. ויצאתי משם, שמעתי את היריות שממש מעלינו, ממש מעלינו, ויצאתי מהגשר ונכנסתי מתחת לוואדי, והתחלתי לרוץ בוואדי. וכשאני רץ בוואדי, אני רואה מלא אנשים מתחבאים, נכנסים ממש לגומחות כאלה בשטח, אנשים מטפסים על העצים, אנשים בורחים, זה היה ואדי, תחשבו, ומלא שטח פתוח, באמצע היה גם מין כזה מלא עצים שהיו שם, ומלא רכבים שנוסעים שם על השביל קורקר. אני רצתי בוואדי, ותוך כדי שאני רץ בוואדי ורואה את האנשים, אני מדבר עם אחותי, ואני אמרתי לה, סיל, תקשיבי, אני לא רוצה למות, אבל אני אעשה הכל בשביל לצאת מפה, ויהיה בסדר, כאילו. לא רוצה למות. אני רץ. היא אומרת לי, רוץ למיגונית, רוץ למרחב מוגן. אמרתי לה, תקשיבי, אני ארוץ לבארי, אני אשים בווייז בארי, אני אלך שם, אני אכנס ליישוב, אני אהיה במקום בטוח. עשיתי את הווייז וזה, רצתי בתוך הוואדי. איך כשאני בא לעלות במלא הוואדי לאט לאט, אני רואה מצד שמאל שלי שני אנשים שוכבים, בוכים, אני רואה את הפרצוף שלהם ממש מזועזע. אני נשכבתי ככה על הוואדי בשביל לראות מלמעלה אם יורים באנשים והכל, ואני רואה ממש ירי. כאילו, אני שומע גם את הירי שהוא לכיוון ההוא, לכיוון האזור של האנשים נסים.
אז נשכבתי שם, ראיתי את השני האנשים האלה, והחלטתי שאני רץ, ושאני מנסה לפתוח את אחת הדלתות של הרכבים שם, שנסעו תוך כדי. אמרתי להם, קדימה, רוצו איתי, קומו, רוצו. צרחתי עליהם, והם לא הבינו אותי. הם אמרו לי English, קמו כזה תוך כדי, אמרו לי English, צעקתי להם, come with me now. עכשיו, כאילו, רוצו אחריי. רצתי ממש שם, ניסיתי לא לרוץ בשטח הפתוח, ניסיתי להיות כמה שיותר צמוד לרכבים, והתחלתי ממש לפתוח דלתות, כל הדלתות היו נעולות, ואז פתחתי דלת. מי שפתחה לי את הדלת, הסתכלתי עליה, הסתכלתי על החברים שלה בפנים, אמרתי להם, נכנסתי ככה חצי גוף לתוך הרכב, ואז החבר'ה שלה אמרו לי, הם ראו גם את השניים שהיו איתי, אמרו לי, לא אחי, צא. אמרתי להם, בבקשה, זה. אמרו לי, צא. באתי לסגור את הדלת, הסתכלה עליי כזה, כאילו, היא כזה הייתה ממש עצובה על הפנים, אמרתי לה, הכל טוב. סגרתי את הדלת, ושם בנקודה הזאת הבנתי שכנראה אני הגעתי למסקנה שאני לא בורח, אני מתחבא, אני צריך להגיע, אני לא רוצה להיות סטטי, אני רוצה להגיע למקום שבו גם תהיה לי נקודת שליטה על האירוע, שאני אראה מה קורה מסביבי, ושאני אוכל גם, שיהיה לי גם מחסה וגם מחבוא. רצתי, פשוט איתם, רצתי בטירוף, באמת, רצתי מהר, לא, פשוט רצתי ישר וניסיתי, עקפתי כבר את המכוניות שם, והגעתי לאיזשהו שלב, למקום שהיו בו מלא עצים גבוהים כאלה, גדר תיל גדולה שמצד שמאל שלה, מצד שמאל שלי, היה מטע של פומלות כנראה, ומצד ימין היה מטע זיתים, עם מלא שטח פתוח מסביב. מטע, שטח פתוח. המטע לא היה גדול במיוחד. ונשארנו שם, ואמרתי להם, תקשיבו חבר'ה, אנחנו פה נלחמים על החיים שלנו, אנחנו נצא מכאן בריאים ושלמים, כל מה שאני עושה, תעשו אחריי, איפה שאני הולך, תלכו, וכל מה שאני אומר לכם, אתם עושים. הכל, לא משנה מה, אתם עושים. אמרתי להם, אוקיי? אמרו לי, אוקיי. כאילו, והייתי, בשלב הזה הייתי די רגוע, כי היה לנו גם שלב, שמענו יריות והפגז, הכל. אבל בשלב הזה אני זוכר שנכנסתי יותר למוד של לחימה ולשים לב למה קורה סביבי, למצב הישרדות. ואמרתי, ניסיתי ליצור 360, יחד עם שני אנשים שהיו איתי, ונשארנו שם, אני לאט לאט התקדמתי כזה, אני קמתי קצת והסתכלתי כזה בין העצים, לראות לאן אנשים בורחים, מגיעים מחבלים. ואז פתאום אני שומע מאחורה בום, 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 יריות ממש מאחורינו, ואני שומע רוצו, הם כאן, רוצו, יריות ממש מאחורינו, ואמרתי להם, קדימה, קומו, רצנו לכיוון המטע זיתים, רצנו קדימה, ואיך שאני מגיע לשטח הפתוח עם המטע זיתים, אני מסתכל שמאלה, אני קולט רכב שיוצא ממנו עשן, יוצא מהרכב מלא עשן, ונעצרתי שנייה, והבנתי, כאילו פחדתי שאני נמצא באזור שהוא אזור של שטח השמדה, שהגעתי למקום שהוא לא טוב, כי עשיתי גם ווייז בהתחלה לבארי, בדיעבד, הבנתי שכנראה אני נמצא במקום שהוא לא טוב כל כך. אז בשלב הזה אמרתי, טוב, נמצא במקום לא טוב, יש פה רכב שקיבל כנראה RPG, ראיתי חור יציאה ממש עיגול מתוך הרכב, רצתי לתוך הרכב, והרכב היה מונע, פתחתי את הרכב, ראיתי מלא דם ברכב, הסתכלתי אחורה, ראיתי שאין אף אחד, אמרתי, אני לא אסע ברכב, סגרתי את הדלת ורצתי לתוך המטע איתם. רצנו ממש בתוך השיחים של המטע והכל. אגב, שמתי כבר את הטלפון על מצב טיסה. ציל, אני חייב להיות מרוכז, ביי. שלחתי למיקום פשוט, וזהו, מאז שמתי את הפלאפון על מצב טיסה. ורצנו, אמרתי לכם, רצנו לתוך המטע זיתים. עכשיו, תוך כדי הריצה שלי על מטע זיתים, אני ממש רץ בתוך העצים עצמם, לא מתחת, בתוך העצים. ואני קולט שהגענו למחולה מסוימת. ראיתי את המחולה ואמרתי, טוב, אתם תישארו כאן, בתוך המטע, תסתכלו אל המטע פנימה, תשכבו, ואני בינתיים עשיתי סיבוב מסביב למחולה,
ורציתי לראות מה קורה בה מקדימה יותר, מהאזור שהיה שטח מת. ואני עושה סיבוב מסביב למכולה, לאט לאט כזה, כפוף. עכשיו ראיתי שאין מחבלים כאן באזור, אז קמתי, איך שאני עושה סיבוב, אני מסתכל לתוך המכולה, ראיתי בן אדם, שכולו דם. הסתכלתי עליו, סימן לי להיות בשקט. אמרתי, טוב, הוא כנראה בן אדם שהיה כאן, יודע מה קורה כאן. הוא נפצע, כנראה יש כאן מחבלים. אמרתי לו, אני זוכר שבכיתי, כזה אמרתי לו ממש בשקט, אחי מצטער, אני לא יכול לעזור לך עכשיו. מחבלים כאן, ומצטער, אתה מתחבא, ואנחנו חייבים לברוח. שמעתי אנשים נכנסים מצד שמאל של המטה, ישר רצתי קדימה לכיוון האזור שבאנו ממנו, ומצאתי עוד בור, ממש בור, שעליו היה מין עץ כזה, שזה היה די מחסה מעולה. והסתתרנו שם עוד הפעם באותה צורה של 360 בשביל לראות מה קורה סביבנו. ועוד הפעם שמענו יריות ממש מאחורינו, שאנשים שצורכים. וצעקתי עליהם עוד הפעם שיקומו, ורצנו לתוך המטה. עוד הפעם רצתי לכיוון המכולה, ותוך כדי הריצה אני קולט את הבחורה הארגנטינאית, היא הייתה מימיני, ואני פתאום מסתכל מהצד, אני לא רואה את הבחור. מסתכל ימינה חזק, מאחוריי כזה, פתאום אני רואה אותו רץ, אחורה. אומר לו, היי, where are you going? אומר לי, אגווה. היינו בלי מים כל הזמן הזה, ורצנו מלא, וזה היה אזור שטח חקלאי, הוא ראה ברז. אמרתי לו, come here, now. הוא אומר לי, לא, אגווה. צעקתי לו, אמרתי לו, come, now. ככה עשיתי, ממש בשקט. תפסתי אותו מהחולצה, אמרתי לו, ברו, זה כאילו, אתה נלחם על החיים שלך עכשיו. לא אני, לא היא, לא אתה, שותים עכשיו מים. רוץ. קדימה, רצים פנימה. רצנו לתוך המטה, וכשהגענו עוד הפעם למכולה, ראיתי מרחוק כזה את הבחור הפצוע יושב מחוץ למכולה, נשען מחוץ למכולה. מימינו יושבת מישהי, משמאלו יושבת מישהי, מימינה יושב בחור שקיבל כדור ברגל. אגב, הפצוע כבר היה, הוא עשה לעצמו חטאים, לא יודע, עשו לו חטאים, הוא עשה לעצמו. לא הייתי מסוגל להסתכל לו בעיניים. היה לי מאוד קשה, מאוד. ולארגנטינאית אמרתי לה שתיכנס מתחת למכולה, היא נכנסה מתחת למכולה, חצי גוף כזה, והסתכלה עוד הפעם לתוך המטה שמאלה. אני נשענתי באופן מאוזן בין שני העצים הסתכלתי ימינה ולתוך המטה, והבחור הארגנטינאי גם נשכב בצורה הזאת, שהוא הסתכל שמאלה ולתוך המטה. והקצינה של מג"ב התקנה אותי בתמונת מצב, והיא אמרה לי, היא פתחה את הטלפון, והיא אמרה לי שכבשו את בארי. אני אומר לה, מה? מה כבשו את בארי? איפה הצבא? היא אומרת לי, כבשו את בארי, יש מלא חטופים, יש מלא הרוגים. היא לא הייתה בתפקיד, אבל היא הייתה קצינה במג"ב, אז היא אמרה לי שהיא דיברה עם החברים שלה, ושהם בדרך לפה. שהמס דרום מנהל איתם לחימה, והם בדרך לפה. עכשיו אמרתי לה, אוקיי, יופי. היא אמרה לי שהעיריות ששומעים בבודדת זה הצבא. זה מידע שגם נותן לך איזושהי תקווה, אבל שום דבר פה לא ודאי. היה להם הכל. ובזמן הזה אני רואה מלא מסוקים. כל הזמן עברו מעלינו מסוקים. וניסיתי, היה מסוק, שאני זוכר שעבר מעלינו, ממש מעלינו, ועשה אפילו סיבוב, שזה המסוק שהיה חסיד בהכי קרבה אלינו. וניסיתי לסמן לו עם היד, לא יודע, אמרתי אולי הוא רואה בטרמי משהו, יראה כמות של אנשים מרוכזת, ואני אסמן לו ככה עם היד והוא יגיע, הוא עשה עוד סיבוב, ופשוט המשיך. והתעצבנתי, אמרתי כאילו, יא אללה, מה? כאילו, למה מחכים? ואז באיזשהו שלב שמענו אופנועים, מלא אופנועים, ושמענו שיש תנועה בתוך המטה, וזה השלב שהיינו בשקט כזה, ואמרתי, הבחור כבר, מסכן, הבחור שהיה איתי הוא כבר היה לו קשה, הוא נרדם, ואני זורק עליו אבנים כאלה קטנות, ואני אומר לו, אחי,
It's your life. look, הסתכל. והוא עושה לי ככה, וראיתי על הפנים שלו שממש קשה לו והכל. ושמענו את האופנועים נכנסים והכל, לא ידענו מה זה. שמענו את התנועה בתוך המטע, ואז שמענו שהם נעצרים, שהם נעמדים במקום, ששומעים רק את המנוע של האופנוע בלי שהוא נוסע. ואז הם קיבלו את האופנועים, מקשיבים, שומעים ערבית. אמרנו, טוב, נקלענו לסיטואציה. שומעים אותם יורדים מאופנועים, מתקדמים במטע, שומעים את התנועה של העלים בתוך המטע, שומעים אותם ממש פרוסים בתוך המטע, כאילו. אני שומע אותם מתקדמים, ההוא מתקדם, שומע אחרי זה את ההוא אחריו מתקדם, אומר לו שאין כלום, וואחד, נין, תלתה, מתקדמים, לא יודע, היה להם מספרים, הם היו מוספרים שם, לא יודע, ממש כמו צבא הם התנהלו שם. והם הגיעו לאזור שלנו ועוד לא ראינו אותם. והם התחילו לצאת מהמטע כנראה. מתניעו את האופנועים עוד הפעם, חזרו, חלק הלכו ברגל, והם יצאו פשוט מתוך המטע. נשארנו שם עוד כמה זמן, ואז עוד הפעם חזרו. אבל עכשיו אנחנו שמענו, באותו זמן שמענו, שבאים אלינו משני הצדדים. זה זמנים שאתה פשוט רק מחכה, שאתה מנסה ממש להקשיב, למדוד מרחק כזה, והם נעצרו, התחילו לדבר, לצעוק שם אחד לשני, שאתה בראש שלך אתה מדמיין, אתה אומר, כן, יש פה אנשים, צועקים אחד לשני, כן, יש פה אנשים, אתה מצליב לעצמך מיליון סיטואציות באותו רגע, והם נשארו שם הרבה זמן, והתחילו לצאת, לאט לאט יצאו, יצאו, שמענו אותם מתרחקים עם הזמן שהם צועקים. נשארנו שם ואני אומר לזאת שמאחוריי, לקצינה במג"ב, אני אומר לה, איפה הצבא? איפה החברים שלך? היא אומרת לי, הם בדרך. אומר לה, איפה? לא נשרוד פה עוד הרבה. כאילו, הם חייבים להגיע. ואז עוד הפעם הם נכנסו. וכשהם נכנסו, הם נכנסו ממש בריצה. בלי אופנועים. שמעתי אותם מתקדמים ממש לכיווננו, הולכים ככה, את שומעת עוד הפעם את העצים, ושמענו עוד קצת אנשים מאחורינו. אמרתי, טוב, הולכים לפגוש אותנו משני הצדדים. בשלב הזה אנשים קמו, אנשים התחבאו מתחת למחולה. אמרתי, באותו זמן דיברתי עם אבא שלי ממש חזק. אבא שלי נפטר לפני 3 שנים. אמרתי לו, אבא, די, כאילו, גם עד עכשיו שרדנו את כל השעות האלה, וגם כאילו, מה, כאילו, יצטרכו להגיע הביתה. סרט כזה, שאמא תהיה לבד, הלכת גם ככה, כשאין, לא יכול לקרות עכשיו. אמרתי שמע ישראל, ראיתי 2 מהם, שהם כבר קרובים אלינו ממש, הם היו בערך 20 מטר מאיתנו, אני מסתכל עליהם ככה מלמטה ורואה אותם מתקדמים, עוצרים. אמרתי שמע ישראל, נו אלינו אדוני אחד. אמרתי שיר למעלות, ככה עם הפה אני עושה. מסתכל ככה מתנשם, רואה שהם עצרו, צועקים לחבר'ה שלהם. איך שאני מסתכל אחורה, איך שאני שומע מישהי אומרת מאחוריי, אמא למי זה? אני מסתכל אחורה, אני רואה ילד ערבי, מציץ, ככה מאחורה. עכשיו הסתובבתי ישר, והתלבטתי כאילו מה לעשות. עכשיו הסתכלתי עליו ככה במבט כאילו כזה ככה, כאילו עצבני גם, רציתי לקלוט מה הוא רוצה, מה הוא עושה. ראיתי שהוא מציץ, מסתכל עלינו ממש, התלבטתי באותו זמן אם לקפוץ עליו זה, הוא ישר נכנס פנימה, אמרתי, טוב, הוא אולי היה קצת מפוחד, זהו, כנראה מתחבא איתנו. אין לי מה לעשות כרגע. אני לא... תן לסיטואציה לקרות. נשכבתי, הם עצרו שם, דיברו, ופשוט התחילו, לא יודע מה קרה, לדבר ביניהם, לצעוק לאנשים שלידם, למחבלים האחרים. אולי שאין פה כלום, לא יודע. אבל ראיתי שמתחילים ללכת אחורה. ואני קולט שהם מתחילים לאט לאט להמשיך ללכת אחורה, שהם לא ראו אותנו כנראה, לא כלום, והם יצאו.
אני לאט לאט נושם, אני אומר, בוא'נה, אני לא מאמין. ואז 2 דקות אחרי זה, באמת, 1.5 דקות, שומעים מג"ב, אתם תגיעו למקום בטוח, אתם תגיעו הביתה בשלום, מג"ב. קמתי ישר, הסתכלתי עליהם לרגע, פחדתי גם, כאילו, אבל למש כמה שניות כזה. ואז ראיתי אותם ככה עם הנשקים, עם כל הציוד המדהים וזה, ורצתי אליהם, ממש רצתי אליהם, וחיבקתי את אחד השוטרים שם. אמרתי לו, 9 שעות אנחנו פה, בקן הזה. 9 שעות, תודה שבאתם, ובכיתי. ואמרתי לו, תביא לי נשק. הוא הביא לי נשק. וישר התחלנו לחפש את הפצועים, והמחבלים עדיין כאן, כן? כאילו, מחבלים לפני דקה התחילו ללכת אחורה. לקחתי את הנשק, הבחור המג"בניק אמר לי להבטיח את הציר, בינתיים הם העלו את המג"בניקים, הם העלו את הפצועים. וכשעלינו לרכב, אני פשוט התחלתי לבכות, ובכיתי בעיקר על הבן אדם הפצוע שעלה לרכב. אני פשוט קיוויתי כל כך, הוא כבר... כאילו לא ידעתי באיזה מצב, הוא אמרו לי שהוא פצוע בבטן, לא יודע. אני אמרתי, פשוט זאת הייתה ההחלטה הכי קשה שהייתה לי בחיים. ואני לא הפסקתי לחשוב רק עליו. תחשבי, גם כשהגעתי לתחנת משטרה באופקים, לקחו אותנו אחרי זה לתחנת משטרה באופקים, אני לא הפסקתי לחשוב עליו. אחרי זה כשהגענו לתחנת משטרה, ראיתי את כולם שם, את כל מי שיצא, ראיתי מלא אנשים פצועים, כדורים בגב, אנשים הולכים כדורים בגב. אנשים שבכלל לא בהכרה, לוקחים אותם, מעלים אותם לאמבולנסים שם והכל. וזהו, דיברתי עם אחותי. פתחתי את האינסטגרם, ראיתי מלא תמונות של נהדר. התקנתי שהכל טוב. וזהו, ואחרי זה לקחו אותנו למושב גילת, שמשפחה מדהימה ערכו אותנו שם. באמת, הוציאו לנו, כיבדו אותנו באוכל, נתנו לנו, ממש האישה, אני זוכר, רצה אלינו כשהורידו אותנו באמצע היישוב שם, פשוט רצה אלינו והכניסה אותנו אליה הביתה, נתנה לה ארגנטינאית להתקלח, כאילו, לנקות מעצמה את כל האירוע הזה, ובאמת היא עשתה רק טוב, פשוט הורידה מאיתנו את כמה שניות, כמה שעות שהיא הורידה מאיתנו את כל האירוע הזה. נתנה לנו רגע לנשום. ואבא שלי איתמר הגיע, אגב ראיתי את איתמר בתחנת משטרה שם, ונתתי לו חיבוק, התחבקנו איזה דקה. ושאלתי אותו מה עם החבר'ה, הוא אמר לי שגילד, שיונתן, מיתר, ניקול, ניב, כולם בסדר, הם הגיעו לפטיש. וזהו, ואבא שלי איתמר בא, לקח אותנו, והגעתי הביתה. שרדתי את זה, מי ששרד את זה שרד, ואני שמח שהשני תיירים הגיעו למשפחות שלהם. אנחנו בתור ישראלים, אנחנו מבינים שאנחנו בפיגוע, אוקיי? הבנו שיש פיגוע, שיש אירוע. הם לא הבינו מבחינתם, הם מתים מבחינתם. ושנב ושוהם ואליאל, הם היו במיגונית, הצליחו לברוח מהמיגונית, וכנראה, לא יודע, רצחו אותם שם באזור. קיבלתי את החיים, ברגע שדרכתי בבית, הבנתי שקיבלתי את החיים שלי במתנה, עוד הפעם, כי כולם התחילו מאותה נקודה, של יותר קרוב למוות. וזה שקיבלתי את החיים במתנה, אז אני משתדל לעשות כמה שיותר טוב, יותר לחייך, יותר להיות נחמד לאנשים, יותר לאחד. גם לפעמים כשאני אולי מרגיש שאני הולך ליפול בפה שלי, מבין שזה לא צריך לקרות. רק דברים שמאחדים, רק דברים שירימו אותי וירימו אנשים אחרים. וזה נותן גם הרבה כוחות לצאת מאירוע כזה, אולי, את יודעת. נותן גם הרבה כוחות. כי איזשהו ציון דרך כזה. מאוד שלילי, כן? אבל בסופו של דבר צריך גם להסתכל על התמונה שאני יצאתי בריא ושלם, וצריך להודות על זה.